מנכ"לים, אתם עדיין מחפשים את הכדור קסם למחירות? תישארו איתי דקה ותבינו איך ניתן להגיע לתוצאות אמיתיות שמחזיקות לאורך זמן. בזמן שאתם רואים את הסרטון הזה, מומחה כלשהו מבטיח למנכ"ל אחר שהוא יגדיל לו את המחירות ב-30% עם תסריט שיחה חדש. אבל האמת, זה לא עובד. שימו רגע בצד את כל מה שאתם מכירים. ניתחנו 32 חברות שהגיעו אלינו אחרי שעברו שדרוג מחירות בשנתיים האחרונות. התוצאות לא מפתיעות. 80% מהם חזרו לאותם הביצועים הקודמים תוך פחות מ4 חודשים. ולמה? כי הם טיפלו בתסמינים ולא במקור הבעיה האמיתית. כולם יגידו לכם לשפר תסריט שיחה, לבנות בנק התנגדויות, לשבת אחד על אחד עם האנשים, להסתובב עם אנשי המחירות שלכם, וגם איזושהי סדנת מחירות. זה נוח, כי זה מה שכולם מכירים, וזה מייצר בוסט זמני מאוד. אבל חברות שהגיעו לתוצאות אמיתיות עושות משהו אחר לגמרי. הן בונות תהליכי עבודה נכונים, ותשתית חזקה מאוד, באמצעות מודל בלעדי שאנחנו פיתחנו. 12 המפתחות. אנחנו מנגישים עבורכם את התשתית, תהליכים וכלים בטוחים להצלחה. תוכנית מחירות אמיתית שמשלבת תכנון ויישום מדויק של יעדים, משימות, מדידה ובקרה, שגרות עבודה ברזל של העוסקים במחירות אצלכם. מקסום הדאטה במודל PCDP, וזה רק 3 מתוך 12 מפתחות שעבדו עם מעל 500 לקוחות. אתם רוצים שדרוג מחירות אמיתי? תפסיקו לחפש פתרונות קסם. זה רק מייצר לכם נזק. תתחילו לבנות תשתית וליישם תהליכי מחירה מותאמים לצוות המחירות שלכם. תתעלמו מהבטחות שווא וסיסמאות של אחרים. זה לא מכבד אתכם. רוצים לראות איך נבנית מערכת שמייצרת תוצאות עקביות? תשאירו פרטים ובואו אני אראה לכם את התשתית שתייצר לכם בוסט אמיתי לאורך זמן בשיטת Game Changer.